ברוכים הבאים לבלנדר. ככה נראה הממשק מיד כשפותחים את התוכנה. במרכז המסך, חלון גדול. נוכל לראות בו את מספר הגרסה. בזמן ההקלטה אנחנו עובדים עם גרסה 3.41. אתם כנראה כבר עם גרסאות מתקדמות יותר אי שם בעתיד. יש כאן אופציות זמינות לדברים שנראה עוד רגע בתפריטים השונים. לחיצה בכל מקום מחוץ לחלון, תסגור אותו. תפריט יציב שלא הולך להשתנות לפי חלונות העריכה הוא התפריט העליון. פייל, כאן נוכל למצוא את האופציה לפתוח פרויקט חדש. יש לכם פה טמפלטים קלים להתחלה של פרויקט. הבא הוא Open, פתיחה של קובץ קיים. אם נלחץ עליו ייפתח לנו סייר קבצים במחשב, הוא ייתן לנו תצוגה של הקבצים. Save לשמירה ושמירה בשם חדש. Import, היכולת שלנו לייבא קבצים בפורמטים אחרים, ו-Export, לייצא בפורמטים שונים לתוכנות שונות. האחרון למטה הוא ה-Quit אם נרצה לצאת מהתוכנה. אחריו הוא תפריט ה-Edit. הוא ייתן לנו לעשות undo ו-redo, לחזור בפעולות האחרונות שלנו. יש כאן היסטוריה של כל הפעולות שעשינו. ה-Menu Search. אם אנחנו לא זוכרים איפה משהו נמצא בתוכנה, אפשר לחפש לפי שם. החיפוש אפילו מתגבר על שגיאות כתיב שלנו. אם אני לא יודע איך לכתוב undo כמו שצריך, הוא ידע לתקן אותי. אחריו ה-Preference. כאן ההגדרות תוכנה. מהממשק ועד איזה חומרה בלנדר תשתמש בה. תפריט הבא הוא הרנדר. כאן נוכל לרנדר תמונה או סרט ולצפות במה שרינדרנו כבר. מימין ה-Window, ניהול כללי יותר של חלונות, והאחרון הוא העזרה, נקווה שלא נזדקק לה. ארבעת החלונות עריכה הכי חשובים הם ה-3D Viewport, הוא חלון הניווט בו רוב העבודה נעשית בחלל התלת-מימדי. מימין למעלה, ה-Outliner נותן לנו סדר לנהל את הפרויקט בנוחות וביעילות. מימין למטה, ה-Properties Panel, הוא מקבץ בתוכו את התכונות וההגדרות השונות של הסצנה והאובייקטים בתוכה. ולמטה, ה-Timeline נותן לנו לעשות אנימציה ולשלוט בזמן. בפינה העליונה השמאלית של כל אחד מחלונות העריכה יש אייקון שמראה את סוגו. לחיצה עליו תפתח תפריט שייתן לנו להחליף אותו באחד אחר מבין הסוגים הרבים בבלנדר. כל חלון עריכה יכול להתחלף באחד אחר. כך למשל יכולים להיות לי שתי חלונות של 3D Viewport. 1, 2. אנחנו יכולים לשנות את הגודל של כל חלון עריכה. כשהסמן נמצא מעל המרווח שבין החלונות עריכה, הסמן משתנה לשני חצים. בלחיצה וגרירה נוכל להגדיל או להקטין. נוכל גם לחלק כל חלון לשניים. שוב, במרווח שביניהם כשהסמן משתנה, הפעם לחיצה ימינית בעכבר יפתח תפריט. נבחר באחד מן השניים, אנכי או אופקי. גם לאחר בחירה נוכל עוד לשנות זאת עם כפתור אמצעי של העכבר, כפתור שמאלי על העכבר והוא יתפצל לשניים. כדי לחבר אותם שוב באותו מקום, הפעם נבחר Join Areas ונחליט מי מתמזג למי. כאן למעלה יש לנו רשימה יפה של אזורי עבודה מוכנים מראש. אנחנו קוראים להם Workspaces. עם חלוקה, גדלים ובחירה של חלונות עריכה כמו שעשינו בעצמנו, על פי נושא ספציפי בתהליך העבודה שלנו. נוכל לייצר אחד חדש, נלחץ על הפלוס, נתחיל מאיזשהו טמפלט קיים, ונקרא לו בשם שנרצה. וכמובן נוכל להקפיץ אותו לתחילת הרשימה, ונמחוק את הקודם שחירבנו. על כל אחד מהחלונות עריכה נרחיב בסרטונים הבאים. אתם כבר יודעים כל מה שצריך תחילה על הממשק של בלנדר, בואו נקפוץ ישר לעניינים בסרטון הבא.